הדבר שהכי ריגש אותי והכי נכנס לי ללב זה מההתחלה שהיינו בקבר של הילדים, בקבר האחים של הילדים, ואיך שאמרת שהרגו אותם. אני אקח איתי שני דברים במסע הזה, שזה השיער שראינו במוזיאון באושוויץ 1 והאמבטיה באקרדיטוריום. אני אקח את הגאווה במדינה, כי כשהיינו באושוויץ 1 בבירקנאו הייתי באמת מזועזע, ואז כשיצאנו מבירקנאו ראינו את הטקס של החיילים, באמת אתה מבין שאתה זכית להיוולד במדינת. אני חושבת שהמקום שהכי ריגש אותי זה מידן. מאוד היה לי קשה לראות את הנעליים שם. אתמול בזמן החופשי, אז לא הלכתי לקנות האחי עם סבא שלי לראות איפה הוא גר, איפה הוא נולד, ובעצם ראיתי כמה עולם שלם של יהודים שנעלם. אני חושבת שמהטיול הזה אני אקח את הידיעה שמי שעשה את זה היו בני אדם, שלא שונים איתנו בהרבה. ראינו מה זה שנאת האדם, שנאת השונה והאחר ולמה היא יכולה לגרום. אז אני אומר שאנחנו צריכים לרשום על הדגל שלנו את אהבת האדם. מה את רוצה להגיד למצלמה? שאנחנו בלחץ, אבל מקווים שאנחנו במסע, שנהנה, ושזאת תהיה חוויה שנזכור את תמיד. איך הטמפרטורה? קר מאוד, קר לי ברמות שלא חשבתי שיהיה. ונכנסנו לתוך בית הכנסת בוורשה שבין שתי מלחמות עולם. היו למעלה מ-400 בתי כנסת ובתי תפילה. היי! של כל שחקן ולמה הוא מופיע כאן אבל זה רק פורטו והיא נותנת בוקר טוב בוקר טוב אלמוני בוקר טוב פלמוני ובוקר טוב פלמוני בוקר טוב מחנה מיידנק יהיה מחנה שבו יהיו אנשים שיהפכו בהדרגה בעצם להיות עבדים בשירות האס-אס. 5 תתי מחנות. בכל תת מחנה אמורים לחיות 50,000 אסירים. בכל 5 המחנות 250,000 עבדים. האנדרטה הזאת הוקמה במלאת 25 שנה לשחרור מחנה מיידן. הכיפה הזאת היא כיפה שמתחתיה ישנה ערימה ענקית של 7 טון של אפר אדם. כשהצבא האדום שחרר את מחנה מיידנק, הוא מצא כאן 800,000 זוגות נעליים, זאת אומרת 1,600,000 נעליים.
מים. מים. תא הגזים. דלת הברזל חורקת כאילו מסרבת לגלות את העבר. נכנסים לחדר חשוב. כאן נחנקו אנשים. נחנקו לאט. ואז מהפתחים האלה, מהפתח כאן ומהפתח שם, מהפתח פה ומהפתח שם, הושלכה קופסה. אני מסמנת אותה. הושלכה קופסה שהכילה ציקלון בי. האריזות, אתם תוכלו לראות שם בתצוגה. תאי גזים, אני חושב שזה השפיע עליי הכי הרבה. פתאום באמת דמיינתי כאילו שמכניסים לשם בן אדם. בשוק. מה זה? בשוק. כל גבייה שהובאה לקרמטוריום עברה כאן טיפול אישי. ויש כאן מיטה מבטון. מיטה שבאמצעיתה ישנו חור לניקוז. הגרמנים פיתחו שיטה מיוחדת. הם קבעו שצריך לשרוף בתנור גבר, אישה וילד בבת אחת. ומיד, תוך 20 דקות, שום זכר מהם לא הגיע. תקוותנו, אביך בשנות 2000, להיות עם חופשי אז אני יכול לעוף בלי לדעת לעוף, זה עושה לי בגוף הרגשה של קסמים נעימים כמו ציפור בשמיים. אני יכול לעוף כמו עלה על המים, לצוף אל איזשהו מקום, גם לכם מותר לחלום. מה אתה אומר על המוזיאון? מזעזע. זה נעשה יותר קשה מפעם לפעם. לראות את התמונות שיש כאן, ולא להאמין, לא להאמין. תחנה מוות מאוד קשה. כל מי שמגיע לכאן נשלח מיידית לתאי הגז. וזה לא משנה אם הוא חזק, אם הוא גיבור, אם הוא יכול לשרת את מכונת המלחמה הנאצית. זה מחנה מוות. לפחות 4,304,508 יהודים מצאו את מותם במחנה. גילוח הנשים נמשך בערך שעתיים, בזמן שהיה דרוש להכנות לרצח ולהשמדה עצמית. מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך לעיניים, רציתי שנייה אחת לומר לך שלום. עד היהודי האחרון רצו הנאצים לרצוח ולהשמיד, אך אנחנו מצווים לזכור אותם ולהנציח כל אחד ואחד מעט עד היהודי האחרון. אנחנו רוצים להדליק נר זיכרון
behalf of the district authority, I would like to welcome you in the lesson town. I must say that for me it was a great surprise. I did not expect such a great hospitality, so I really want to say big thank you from all of us. The Jewish people before the war were the majority in Lesko. About 60% of people in Lesko. Okay, so tell me, how was it? How was the meeting? It's great. Yeah? The people in Israel is great, really. Bye bye. Another one for me. Bye bye. לא כתבתי מה. יער בוצ'ינה. היער הזה הוא גיא הריגה, ומעבר לזה שהוא גיא הריגה, הוא יער שמלמד על שותפות הגורל שהייתה במהלך מלחמת העולם השנייה בין יהודים ובין פולנים. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועל מה דיברה קירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי, בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. אמן. ואותו אדם ששמו הוא אמון גט, קיבל פקודה מגרמניה, שהוא צריך לחסל שני גטאות, את גטו טרנוב ואת גטו קרקוב. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. אמן. ב-11 ביוני, בשעה 2 לפנות בוקר, מגיעים לכאן אנשי אס-אס בלוויית עובדי כפייה פולנים. ובשעה 5 מתחילות להגיע לכאן מסעיות שמסיעות את היהודים מטרנוב אל היער היפה הזה, אל הבורות הנוראים שנחפרו כאן ביער. יהא שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. ביער היפה הזה, כשהשמש זורחת והציפורים מצייצות והשקט והשלווה שוררים פה בכל יומות השנה, הפך היער הזה להיות לגהנום עלי אדמות. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. אמן. איך אפשר לקחת ילד תמים, חייכן, ולזרוק אותו לבור, ולרצוח אותו סתם כך? זרקו אותם חיים. וזרקו אותם חיים אל תוך הבור.
זאת שאלה מאוד מאוד קשה. איך בן אדם שנולד בצלם, כי הם היו בני אדם, מסוגל לעשות דבר כזה? עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום לחפש את רבקה חשקה נפשי להגיע. אל אושוויץ בענן אדום טיפות של דם מזיע. במקום שם גם העץ מיילל, ולנשמות לנוח לא מניח, וזיכרון של עשן שחור, עשן שחור של פיח. אל אושוויץ לבוא, אל רבקה, ואת הרגע להנציח. לא אתפרץ, לא אצעק, רק זר שם אניח, ואחכה. אולי לרגע מאי שם היא תגיח, עם חיוכה, צליל קולה, שהזמן לנצח השכיח. וכשהכאב מתגבר, אל אושוויץ רצוני להגיע, להאזין לי לילת הרוח ובלחש קולי להשמיע. לא אבכה, רק אחפש אותך שם, פה רבקה, ואתפלל. כן, אולי אל אושוויץ אי פעם אגיע. אנחנו בין הגדרות, שמצד ימין ומצד שמאל היו הגדרות החשמליים. כל בוקר הגדרות היו מלאות בגוויות, כל בוקר, ועם הידיים בצורה כזאת, כלומר ראו שאנשים נתנו זינוק ונגעו עם שתי הידיים בגדר. פורה דובידוביץ', מלכה דובידוביץ', ונטורה אהרון משה, ונטורה אנג'לה, ונטורה משה, חנה הופמן, רחל הופמן, דיאן הופמן, כל ההופמן, בגליל יהודים, בת 11, סלובקיה, בגליל פולינה, בת 5 מיוון, כתב יוני 1944, באושוויץ.
אבי מאוסטריה, נספתה ב-1942 ברזינשטט, סבא מיכאל, סבתא רחל, דודה דוד, דודה לחיים, פאולה, שרי, שמחה, שבקה, ניסן, יהי זכרם ברוך. מרים רפלובסקי, יונה רפלובסקי, בנה רפלובסקי, בנה רפלובסקי, איי רפלובסקי, יוסף בן, רסיסים על המזח. יקיריי הבלתי נשכחים, באתי לכאן אחרי 66 שנים. הייתי זקוקה להרבה מאוד כוחות נפש כדי לחזור לכאן, אבל באתי. אין אפילו לא נפרדנו. ירדתי אחרונה מהקרון ולא ראיתי אתכם יותר. פאולה עמדה ללדת ומישהו היה צריך להיות איתה. ואת ידעת תמיד להושיט עזרה לזולת. אז עוד לא ידעתי שבעצם הקרבת את חייך למען פאולה. בוקר אחד, כאשר הסתכלנו על הערוגות הענקיות העשנות עם הלהבות הגבוהות, אמרה לנו הבלוקרטיסטית, בערוגות האלה שורפים את המשפחות שלכם. אווה יקירתי קטנטנים, בת 4.5, היודעת את שמצאתי את בובתך האהובה, את יודקה, בין ערימות הסמרטוטים, במקום עבודתי הראשון בבירקנאו. אין כאן גברים, זה לא בית עלמין, וגם אין מצבות, ואתם כמו חלפתם עם הרוח. כאן יש רק את האין הגדול, הזיכרונות והכאב של פצע שממאן להגליל. באתי לכאן עם קבוצת נערות ונערים נפלאים, חופשיים, שזוקפים את ראשיהם בגאווה, שהצטרפו לצה"ל בבוא הזמן. נוחו בשלום באשר אתם שם, לאחותכם ודודתכם האוהבת, זו שלא שכחה ולא תשכח לעולמים. תגידי איך לעצור את החור, תגיד לי זה רחוק או שאת זוכרת את זה ככה? או שהרבה דברים שונים, או שזה ממש ככה? לא, אבל המון סופרים באתי הנה, לתוך הקרון, היינו 3 אחיות, קשורות ככה, ואנחנו מגיעים הנה. כמובן שהנסיעה ברכבת טמטמה אותנו. אנחנו הגענו הנה כבר היינו מטושטשים, 3 ימים ו3 לילות. כן, כשזרקו לנו כמה כיכרות לחם לתוך הקרון וקצת מים, וזה מה שאכלנו במשך 3 ימים. לא היה מספיק אוויר לנשום. כשפתחו את הדלתות היינו אפתיים, אבל לא היה כל כך אכפת בכלל מה הולך, העיקר לצאת, לנשום אוויר, לצאת ולצאת. ופתאום מה שאני רואה לפניי סוללה של נאצים, לאצבע, הנה. אני הולכת כמובן מה שמראים לי, רק הגעתי בכיוון ההוא, כלומר ימינה. וזהו. ומאז לא ראיתי אף אחד. אז זה מקום קשה לחזור.
כן. באותו יום שירדנו ברמפה מהרכבת, באותו יום, ואני, בת מזל, מרים לי ללכת ימינה. אני מגיעה לצריפים של המקלחות. בתוך הצריפים האלה מסתובבים הנאצים עם הכלבים, עם המגפיים, עם המדים היפים, ופוקדים עלינו להתפשט. ואנחנו מתפשטים וזורקים את כל הבגדים על הרצפה, כי גם את זה לקחו מאיתנו. והנאצים מסתובבים שם, ואנחנו באותו יום ובאותה שעה הראשונה כבר איבדנו צלם אנוש. ואז רואים, זאת רזה מדי, בואי חמודה. הם עושים רק ככה, אצבע אחת. וכמו שהיא ערומה, מעלים אותה על המשאית, וזהו. יש פה 4 פרוזדורים אם שמתם לב. בכל פרוזדור יש את מה שאנחנו קראנו קויה. הקויה שלי בצריף 13 זה היה. זה, בדיוק. ופה ישנו 10 בנות. 5 עם הראש הנה, 5 עם הראש לשם. והייתה שמיכה אחת למטה ושמיכה אחת למעלה, שכל 10 בנות היינו מתכסות בזה. פה מולי אני זוכרת בצריף, בקויה ממול, אישה ילדה תינוק. כמובן שמיד אחרי שילדה לקחו אותה ולקחו את התינוק שלה ישר לתאי הגזים. הלכת רחוק מדי בתוך הטירוף, אין מי שישמור עליי, מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום, אני רציתי לשיר, אתה הרמת גיטרה, מלאך מנגן לי עכשיו, אז איתך אני שרה. מיליון כוכבים בשמיים תופסים. רצית לעוף